טוב, ערב טוב לכולם, מה שלומכם? אני אחכה ככה שכולם יצטרפו וישמעו את מה שאני הולכת לספר לכם היום ולדבר איתכם. אז היום נושא השיחה שלנו הוא סטרס. נדבר מה זה סטרס, מה הדרכים להפגתו, למה זה חשוב להפיג את הסטרס, מה יקרה לנו אם לא נעשה את זה. ומי שלא מכיר אותי, ברוכים הבאים ל-Reset My Body. שמי אודליה פלדמן, אני יועצת לתזונה דלת פחמימות, מתעסקת בהבאת הגוף למצב של בריאות מטאבולית, וגם מטפלת בכל נושא הסטרס. ומי כמוכם יודע שבימים אלה, ימים מאוד מאוד קשים, אנחנו כולנו נתונים בסטרס. והשאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה מה מידת הסטרס שלנו, איזה סטרס זה, ואם עברנו את הגבול, ואם אנחנו צריכים לטפל. אז אנחנו נדבר היום על הנושאים האלה, ואני מקווה שהמידע שאני אתן לכם יעזור לכם. אני אשמח מאוד אם אתם תקישו עכשיו כמה פעמים על המסך, כדי בעצם לעזור לי ככה להעלות את העוקבים שלי, וגם שכולם בעצם ייחשפו למידע הזה כמה שיותר. אז מאוד מאוד חשוב לי לשתף אתכם ושתשתפו את הלייב הזה. אז בואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, אני אודליה ואני מתעסקת בתזונה דלת פחמימות, ואני תואר שני בביולוגיה, בוגרת למרכז הרפואה תזונתית על פי הרמב"ם, והיום אנחנו נעסוק בסטרס. אז למה חשוב להבין מה זה סטרס? היום מדברים על 85% של מחלות, שימו לב, מחלות שנגרמות כתוצאה מסטרס. בואו נראה קצת עובדות כדי שנבין את זה. 100% מהאנשים הבוגרים בעולם המערבי יחוו סטרס בשלב כלשהו במהלך החיים שלהם. 70% מהם יחוו סטרס כרוני, 70%, שילווה בסימפטומים שונים כמו עליית סוכר, עמידות לאינסולין ועוד כל מיני מדדים מטאבוליים שמשתנים, והכל כתוצאה מסטרס. 33% מתוך ה-70 יחוו בעצם יקבלו בסופו של דבר כתוצאה מהסטרס עייפות בלוטת האדרנל, ו10% אפילו יחוו קריסה של בלוטת האדרנל, שמלווה במחלת אדיסון או מחלת קושינג, ואם יהיה זמן אני אדבר על זה. ואחרי שציינתי את העובדות האלה, חשוב לי שתבינו שבעצם כל הגוף שלנו מונע על ידי שפה אחת. שפת הגוף האנושית היא הורמונים, וכשאנחנו מדברים על סטרס, על אחת כמה וכמה, כי יש פה הורמון מאוד חשוב שמשחק מה שנקרא במשוואה הזאת, שנקרא קורטיזול, ועליו אנחנו נדבר אוטוטו. אז בכמה דקות מה זה הורמונים? הורמונים זה חומרים כימיים, כשמם כן הם חומרים כימיים שזורמים בזרם הדם, הם מופרשים בדרך כלל מבלוטה כלשהי בגוף, והם זורמים עם זרם הדם ומגיעים לתאים. ובתאים הם עושים כל מיני פעולות, או שהם יוצרים אנרגיה, או שהם שורפים שומנים, או שהם בונים ומפרקים חלבונים, או שהם עושים כל מיני פעולות של חיים. בקיצור, בלי הורמונים אין חיים. זה שפת הגוף שלנו. ככה הגוף שלנו מדבר עם התאים ועם חומרים. אז מה בעצם ההורמונים עושים? כשנשלח אות לתא בריא, התא בריא קולט את האות הזה. האות הזה זה ההורמונים בעצם, הם האות שמגיע לתא, והוא מבצע את הפקודה, את מה שהוא אמור לבצע. אם מגיע אות של שריפת שומן, הוא שורף שומן, ואם צריך לשרוף סוכר, הוא ישרוף סוכר, ואם לייצר חלבונים, הוא לייצר חלבונים, ואם לפרק רעלים, הוא לפרק רעלים. כל הדבר הזה, כשאתה פעיל בצורה מיטבית, נקרא בריאות מטאבולית. אממה, אחד הגורמים המרכזיים לחוסר בריאות מטאבולית ולהפרה של האיזון הזה, זה בעצם ההורמון הזה שנקרא קורטיזול, שבראש ובראשונה מי שמפעיל אותו זה סטרס, אוקיי? אנחנו תכף נדבר על זה. אז כדי שתבינו מה זה סטרס ומאיפה הוא נובע כחומר כימי, כהורמון, אנחנו צריכים להכיר את בלוטת האדרנל. כי סטרס ממושך גורם בסופו של דבר לעייפות בלוטת האדרנל. כן, עייפות בלוטת האדרנל, ועל זה אנחנו בעיקר נדבר היום.
אז בואו נכיר את הבלוטה הזאת ונבין מה היא עושה. על הכליות שלנו יש לנו שתי כליות, כן, בחלק האחורי של הגב, שהתפקיד שלהם זה לסנן את כל הדם מרעלים ולנקות את הדם. על שתי הכליות האלה יש שתי בלוטות קטנות בגודל של ענב. הן כאלה קטנות, אבל כמה שהן קטנות, כך ממזריות. שתי הבלוטות האלה נקראות בלוטת האדרנל או בלוטת יותרת הכליה, כי היא נמצאת מעל הכליה, ויש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב. הן משפיעות על כל רקמה ואיבה ובלוטה בגוף שלנו. כן, כן, כמה שהן קטנות, כך הן משפיעות על החיים שלנו. בלוטת יותרת הכליה או בלוטת האדרנל משפיעה על חילוף החומרים, על לחץ דם, על תקינות מערכת חיסון, על ייצור הורמוני המין בזמן שאנחנו מגיעים לגיל הבלוט, ובעצם הדבר העיקרי זה תגובה לסטרס, תגובה לסטרס. אוקיי? אני רואה שיש תגובות ואני מאוד מאוד שמחה שאתם מצטרפים אליי. אני רק עוצרת ואומרת, אני אשמח שאם תלחצו על הפרצוף שלי מספר פעמים על המסך, כדי גם להעלות את העוקבים, גם להעלות עניין אצל האנשים, שכמה שיותר אנשים יצטרפו ללייב הזה, אני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב. אז אני אשמח אם תעשו טק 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 על המסך עכשיו, על הפרצוף שלי כמה פעמים, ואני אודה לכם מאוד. אז אני ממשיכה, אני אודליה, מ-Reset My Body, מתעסקת בתזונה, דלת פחמימות, יועצת לתזונה, לירידה במשקל, לבריאות מטאבולית, ואני עכשיו מדברת איתכם על בלוטת האדרנל שאחראית על הסטרס שלנו, ואני אתן כמה תרגילים חשובים בהמשך, איך אנחנו, מה שנקרא, עוזרים לה להתרומם ומשנים פאזה. אז דיברנו על בלוטת האדרנל, שתי בלוטות כאלה שנמצאות על הכליות ומשחררות כל מיני חומרים לגוף שלנו שמכונים הורמונים. תכף נדבר על ההורמונים האלה, והבלוטות האלה אחראיות על המון דברים בגוף, כמו חילוף חומרים, לחץ דם, כל מערכת החיסון שלי, ייצור הורמוני המין, וגם ייצור הורמוני הסטרס. הן אפילו משפיעות על המחשבות שלנו, על הרגשות שלנו, ועל כל רגישות קטנה שיש בסביבה, הן מושפעות ממנה. כמו למשל מה שקורה עכשיו, האסון שנחת עלינו. אז בואו תגלו אתם, אם יש לכם איזשהו משהו שקשור לבלוטת האדרנל או לעייפות בלוטת האדרנל. הנה כמה סימנים, נורות אזהרה, שימו לב. אם אתם מרגישים עייפות בלי סיבה, אם קשה לכם להתעורר בבוקר. רגע, יש פה שאלה, אפשר לשאול האם חריקות שיניים זה מסטרס. כן, ודאי, חריקות שיניים זה מסטרס. יש על כך הרבה מחקרים, אני מזמינה אותך להיכנס לאינטרנט ולכתוב חריקות שיניים וסטרס, ואז תראי את המידע ותראי אם זה מתאים לך למה שאת חובה. אז אני חוזרת על הסימנים. מרגישים עייפות בלי סיבה, קשה לכם להתעורר בבוקר, אתם מרגישים מתח תמידי, יש לכם תשוקה למזון מתוק או מלוח, מרגישים קושי להתמודד עם משימות היום-יום, אחרי מחלה או סטרס, זמן ההתאוששות הוא ארוך, לא נהנים יותר מסקס, ירידה בדחף המיני, כל הדברים האלה הם בעצם מסמנים לכם, חבר'ה, תתחילו לנשום ולהירגע, כי אתם נמצאים בסטרס. אוקיי, יש לי פה שאלה, יש לי כל הזמן סטרס, קיים קשר בין בלוטת האדרנל לחרדה ודיכאון ובשינה, ברור שקיים קשר, נדבר על זה עוד מעט. אוקיי, אם יש לכם שאלות תרשמו לי בצ'אט, אני אשתדל לענות במהלך הלייב. אז אני ממשיכה. אז בעצם מה זה סטרס? אז דיברנו עד עכשיו מי אחראי על הסטרס, איזה בלוטה אמונה עליה, דיברנו על סימנים לזהות אם יש לי סטרס, ועכשיו אנחנו מדברים על בעצם מה זה סטרס. אז שימו לב, כי זה מאוד מאוד חשוב, 3 סוגים של סטרס. אנחנו רגילים לחשוב רק על סטרס נפשי, אבל יש גם סטרס פיזי וסטרס כימי, ועל הדברים האלה אני רוצה לדבר איתכם היום. אז קודם כל נתחיל עם סטרס כימי. סטרס כימי זה סטרס שנובע מחוסרים תזונתיים בגוף שלי. אם חסר לי ויטמין D, זה יוטט לבלוטת האדרנל שקיים סטרס בגוף, כי חסר משהו. אם יש לי עמידות לאינסולין, שאני לא אכנס לזה עכשיו, כי זה עניין שלם של רמת סוכר בדם ואינסולין, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל אולי בהמשך אני אעשה עוד לייב על עמידות לאינסולין, כי זה נושא סופר חשוב בעיניי. אז אם יש לכם עמידות לאינסולין, איך אפשר לראות אם יש עמידות לאינסולין? אני רק אגיד בדיקת דם. בדיקת דם לבדיקת רמת האינסולין שלכם בדם היא חובה. לבקש מהרופא, לא לוותר.
רופאים בדרך כלל לא ששים לתת את זה כי זה עולה כסף, אבל זה זכותכם לקבל את הבדיקה הזאת, פשוט מאוד ללכת לרופא ולבקש בדיקת אינסולין. לא בדיקת A1C, המוגלובין A1C, לא, כי זה לא מעניין אותי, אני רוצה לדעת אינסולין. כי הרבה לפני שסוכר עולה בדם, עולה אינסולין, וזאת הצהרה צרורה שלנו. ואז מתפתחת עמידות לאינסולין, שיש לה המון דברים, היא גם גורמת לסטרס. אז דיברנו על סטרס כימי, שהוא נובע מחוסרים בגוף, ועמידות לאינסולין, וסכרת וכדומה. אני עוברת לסטרס פיזי. מה זה סטרס פיזי? זה הסוג השני של הסטרס. זה למשל אם אני עובדת במשמרות, אם אני אחות בבית חולים או רופא, או אני מוביל סחורות בלילה. כל הדברים האלה מובילים לסטרס בגוף, כי הגוף חייב לישון בלילה. כך הוא מתוכנת, לישון בלילה, לקום בבוקר, להיות פעיל. ולא ההפך. אם אני משנה לו את זה, זה מכניס אותו לסטרס. אז אנחנו מדברים על סטרס, עבודה במשמרות, תאונה חלילה, שבר בגוף, ניתוח גדול שעברנו, מחלה כרונית, פעילות פיזית בעצימות גבוהה, כל הדברים האלה הם משולבים או מכונים סטרס פיזי. והסטרס האחרון שאותו אתם בטח מכירים נקרא סטרס נפשי. למשל, יחסים בעייתיים, מתח בעבודה, בעיות פיננסיות, אובדן של בן משפחה יקר, או שימו לב מלחמה. מלחמה בהחלט מובילה לסטרס נפשי, וכולנו עכשיו חווים אותו, ואני רוצה בעצם לדבר איתכם בעיקר על זה. בואו נראה אם יש שאלות רגע, ב-22 כאילו מישהו, אוקיי, טוב. אז אני אגיד ככה, שהגוף לא מבחין בין מקורות הסטרס, ואת זה אתם חייבים להבין. מבחינתו כל סטרס הוא סכנת חיים, ככה הוא מגיב, אוקיי? כי בעיקרון סטרס הוא מנגנון הגנה, הוא דבר טוב כשהוא בא במינון הנכון. כשרצנו ביערות ורדפנו אחרי הנמר, אז הגוף נכנס לסטרס, תכף נראה מה התגובות שלו, אבל זה היה טוב כי זה רגעי ממוקד. הבעיה אצלנו היום שהסטרס הוא נורא ממושך, הוא כל הזמן, אוקיי? אז הגוף לא מבחין בין מקורות הסטרס, אם זה סטרס נפשי או סטרס פיזי או סטרס כימי, הוא מגיב אותו דבר כל הזמן. מבחינתו סטרס הוא סטרס הוא סטרס. ומה התגובה שלו? הפרשת הורמון קורטיזול. מיד מופרש הורמון קורטיזול משתי בלוטות האדרנל, אוקיי? ותכף נראה מה זה עושה, ולמה חשוב לי שקצת תרגיעו, ואיך אני מרגיעה את זה. אז בעבר אמרתי לכם, סטרס היה מנגנון הישרדותי, אוקיי? הסטרס היה מקושר לאדם הקדמון. אנחנו עושים עכשיו השוואה בין סטרס של האדם הקדמון לסטרס של ימינו. בעבר הסטרס היה קצר טווח, כן? ברחתי עכשיו מהנמר, אני נסה הנפשי, 10 דקות, רבע שעה, נגמר הסיפור. אוקיי? היום אנחנו כל הזמן בסטרס. אם זה מחובות כספיים, אם זה מהמצב הביטחוני, אם זה מריבות עם בן הזוג, בעיות ולחץ בעבודה, פחד מפיטורים, לא ישנים בלילה בגלל הילדים או מלחמה, חולים, הבן בצבא וכדומה וכדומה וכדומה, הרשימה עוד ארוכה. בעבר בעיקר היה סטרס פיזי, כמו שדיברנו עליו. היום אנחנו מוקפים בהכל, אנחנו גם בסטרס פיזי, גם כימי וגם נפשי, ואחד מזין את השני, אוקיי? אחד מזין את השני ואחד תלוי בשני. בואו נעשה רגע השוואה בין סטרס בעבר לסטרס כיום. מקור הסטרס בעבר הוא חיצוני, איום קיומי. אני עכשיו צריכה לברוח מהנמר או לנוס על נפשי, כי אני עוד רגע הולכים לטרוף אותי. היום הוא מכל המקורות, כמו שאמרנו, פיזי, כימי ונפשי. משך הסטרס בעבר הוא היה קצר טווח, ממוקד, כמה דקות נגמר הסיפור. היום הוא בלתי פוסק, שבועות, חודשים, ויש אנשים שאפילו שנים סוחבים סטרס בלי לדעת בכלל. איך אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בסטרס? בדיקת דם, חברים. לבקש מהרופא בדיקת דם שנקראת קורטיזול. אתם רוצים למדוד את הורמון הקורטיזול שלכם, אוקיי? במדד הנכון הוא אמור להיות בין 200 ל-300. אם הוא מעל 300 ננומול למיליליטר, המצב לא טוב, אוקיי? כי זה משפיע מאוד על שאר המערכות ותכף נראה. אז דיברנו על שני בדיקות חשובות שצריך לעשות, אינסולין וקורטיזול. קורטיזול, הורמון הסטרס, עושים אותו בצום, בבוקר, ובודקים מה הרמה שלו, אוקיי? אז דיברנו על משך הסטרס, והתוצאות של הסטרס, בעבר התוצאה הייתה חיזוק, למידה, שיפור, כן? אני מחזק את השרירים, אני לומד מזה איך אני צריך הפעם הבאה לברוח מהנמר, ואני משפר. היום ההשפעה היא כל כך רעה על הגוף, אין איבר שלא מושפע מסטרס על הגוף, ועכשיו אני נכנסת להשפעה.
שימו לב, כי זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו קוראים לתופעה הזאת 3 F'ים, fight, flight או freeze. בשלושת המקרים האלה, כן, כשאדם רץ במערות, לנו זה קורה עכשיו 24/7, תגובת תילחם או ברח, קורה הדבר הבא. הגוף מפרש את זה כאיום, כן? הוא לא מבין עכשיו שאין נמר. אנחנו כל הזמן בסטרס והגוף מגיב כאיום. מה הוא עושה? קודם כל עובר שדר למוח, שהגוף נמצא בסטרס, עובר מהאמיגדלה אל ההיפותלמוס, וההיפותלמוס אומר לבלוטת האדרנל להפריש ACTH, הורמון שמפעיל את בלוטת האדרנל ומשחרר 2 הורמונים נוספים, אדרנלין, קורטיזול ונור אדרנלין שלא נדבר עליו, אבל בעיקר אדרנלין וקורטיזול, שהם מכינים את הגוף לסטרס, להתמודד עם הסטרס. מה הם עושים? הם מעלים את קצב הלב, הלב דופק יותר, כי אני צריכה עכשיו לרוץ ולברוח מהנמר, אוקיי? הם מרפים את שלפוחית השתן, כי עכשיו אין זמן להתעסק עם פיפי, אני צריך לברוח, כן? אני לא יכול להתעסק עכשיו עם לעשות פיפי באמצע. הראייה שלי הופכת להיות ממוקדת, כי אני צריכה לברוח ולראות את הדרך, לנוס על נפשי. אני אפילו מאבדת את השמיעה, כי אני צריכה להיות חדה במקום אחר. האישונים מתרחבים כדי לקבל תמונה מרחבית גדולה יותר. אני רועדת בגוף, זו תגובה של הגוף לסטרס. כל העיכול שלי הופך להיות איטי יותר, כי עכשיו הגוף לא יכול להיות עסוק בעיכול, הוא צריך להיות עסוק בלברוח מהנמר, אז כל האנרגיה מופעלת לשרירים. ויש לי יובש בפה, זה עוד סימן, וסומק בפנים. כל הסימנים שמניתי עכשיו הם סימנים אוטומטיים של הגוף לסטרס, אוקיי? זה הסימנים, מה שנקרא, שאת רובם רואים, כן? חלקם לא רואים או מרגישים, אבל אנחנו לא רואים את ההשפעה האמיתית, שזה הפרשת הורמון הקורטיזול. מה הוא עושה? תחשבו על זה שבעצם מה שקורה עכשיו שאני מניתי, קורה על בסיס יומיומי אצלכם. אצל חלקנו אפילו על בסיס שעתי, אוקיי? כי אנחנו כל הזמן נמצאים בסטרס, אנחנו מביאים את הגוף שלנו כל הזמן למצב של דופק מואץ, הרפאית של שלפוחית השתן, האטה של העיכול, ואז מתחילות כל מיני מחלות נלוות, שתכף נדבר עליהן. לצערי, כשזה כל הזמן אנחנו נמצאים בסטרס, זה יכול להביא אותנו בסופו של דבר למחלות שקשורות בסטרס, שזה לחץ דם גבוה, כולסטרול גבוה, קצב לב לא סדיר, דיברנו על זה, כל המחלות שקשורות בלב וכלי דם, סרטן לא עלינו, הפרעות נפשיות, כן, דיכאון, חרדה, אסתמה, אלרגיות, בעיות שינה, פרקינסון, אלצהיימר, אפילו זה מקושר לסטרס, שכחה, פיברומיאלגיה מאוד קשורה לסטרס, דיכאון, מחלות של מערכת העיכול, כל הדברים האלה הם תוצאות של סטרס ממושך ובלתי פוסק. מתי תגיע הרגיעה? ההזדמנות היומיומית להירגע הולכת ופוחתת. בלוטת האדרנל שלנו פועלת כל הזמן סביב השעון בלי הפסקה. התוצאה, ייצור תמידי של הורמוני הסטרס שדיברנו עליהם, בעיקר קורטיזול. אוקיי? וירידה בייצור הורמוני המין והרוגע. כי כשקורטיזול עולה, הוא משפיע על הורמונים אחרים לרדת. ברפואה הפונקציונלית קוראים לזה עייפות בלוטת האדרנל. עייפות בלוטת האדרנל, או באנגלית זה נקרא אדרנל פטיג. אוקיי? סטרס מקושר גם להשמנה, כי דיברנו מקודם על עמידות לאינסולין וחשוב לי לחדד את זה. תראו עכשיו מה שאני מסבירה לכם, כי זה ממש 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 חשוב. בזמן סטרס הורמון הקורטיזול עולה, דיברנו על זה, והוא גורם לצבירת שומן באזור הבטן. למה? כי קורטיזול ואינסולין הם חברים טובים מאוד, הם מקושרים ביחד. קורטיזול עולה, אומר למוח, רגע, אנחנו עכשיו צריכים לברוח מהנמר, אנחנו צריכים סוכר, אנחנו צריכים אנרגיה. אין מצב שאנחנו נהיה בסטרס בלי אנרגיה, אז מה עושים? הולכים למאגרי הסוכר שנמצאים בשרירים שלנו. יש לנו בשרירים תמיד 4 כפיות סוכר למקרה חירום. הגוף מפרש את זה מקרה חירום, זה לא מעניין אותו עכשיו אם אני חס וחלילה פוחדת שיפול לו ליטיל, או חס וחלילה, הוא לא עושה הבחנה. אנחנו בסטרס, זה מה שקורה. הגוף מפרק סוכר מהשרירים. כשקורטיזול עולה, הוא מאותת לגוף לשחרר סוכר. מתפרק סוכר מהשרירים, מגיע לדם. הסוכר הזה חייב להיכנס לתאים. מי מכניס אותו לדעתכם? אינסולין. אז ברגע שקורטיזול עולה, גם אינסולין עולה. ואנחנו נמצאים במעגל קסמים, שבעצם אני לא יכולה, ברגע שיש אינסולין גבוה,
אין פניות למה שנקרא לשרפת שומן, אני רק אוגרת שומן. ולכן אנחנו משמינים. ואיפה אני אוגרת שומן כשיש קורטיזול גבוה? בעיקר בבטן, אוקיי? זה מה שנקרא שומן בטני. אז כדי להוריד שומן בטני, אני צריכה קודם כל להרגיע. מישהו פה שואל אותי, סליחה רגע, אני עוצרת, תוכלי בבקשה לעשות סרטון עם סיכום של הלייב שנזכור, בוודאי. אני אחר כך מעלה את כל הסרטון הזה שוב, ותוכלו לצפות בו בכיף. מי שירצה, אין שום בעיה. אני שמחה שאני רואה הרבה משתתפים, אני אשמח אם כל אחד עכשיו יעשה עוד פעם, כמה פעמים ללחוץ על הפרצוף שלי במסך, כדי להעלות עוקבים, כדי לחשוף את הלייב הזה לכמה שיותר אנשים. זה מאוד מאוד חשוב לי, אני חושבת שזה מסר מאוד חשוב הלייב הזה, איך אני מרגיעה עכשיו. הגענו לקטע העיקרי, אז אני חוזרת, אני מסכמת מה שעשינו עד עכשיו. עד עכשיו ראינו שסטרס מקושר לבלוטת האדרנל, ראינו שסטרס תמידי כל הזמן גורם לעייפות בלוטת האדרנל, בלוטת האדרנל מייצרת קורטיזול, וההורמון הזה הוא הורמון מאוד מאוד קטלני כשהוא בא ביתר, כי הוא גורם לשלל מחלות שמניתי, כולל סכרת, אוקיי? כולל סכרת שנובעת מעמידות לאינסולין, כי קודם תהיה עמידות לאינסולין ואחרי זה סכרת. אז מה עושים? מה עושים כדי לא להגיע למצב שזה משפיע עליי בטווח הארוך, וגורם למה שמניתי, מחלות לב, החלשה של מערכת חיסונית, חרדת דיכאון ואפילו כאבי ראש, בעיות במערכת העצבים, בעיות במערכת העיכול, רמות גבוהות של סוכר ולחץ דם גבוה. מה עושים? מה הפתרון? אז הנה הפתרונות, תפתחו אוזניים, כי אני הולכת עכשיו לתת לכם כל מיני פתרונות שאולי חלקכם יגידו, עזבי אותך, מה עם בלבלת שטויות? אני אומרת לכם, אם אתם עושים את זה, אתם במקום אחר. ואני חושבת שדווקא בימים כאלה, שבאמת כל כך קשה לנו, אנחנו צריכים למצוא את הרגעים הקטנים האלה, שכן אנחנו עושים את הפעולות האלה, למעננו, שאנחנו כן עוצרים רגע את שעון החול המטורף הזה, שעון החול השדים הזה, ואומרים, רגע, בואו נטפל קצת בנפש שלנו, בואו נטפל בעצמנו. אז איך עושים את זה? אז אני נותנת לכם כמה דרכים. דבר ראשון, נשימות. אני מלמדת את התלמידים שלי להריח את הפרח ולכבות את הנר. להריח את הפרח, אני לוקחת נשימה עמוקה ואני מכבה את הנר לאט בנשיפות עדינות, ממש ככה, להריח את הפרח ולכבות את הנר. אני מריחה דרך האף, אני מכבה את הנר דרך הפה. כל הזמן תכניסו לראש, תעשו את זה 5 פעמים ביום, כפול 3 סטים כאלה, בוקר, צהריים, ערב. אתם לא מבינים, זו התרופה לבלוטת האדרנל, זו התרופה, נשימות. הנשימות האלה מכניסות המון חמצן, מאלצות את בלוטת האדרנל להירגע, כי אנחנו מפעילים את המערכת הפרסימפטית, ושם נמצאת בלוטת האדרנל. חברים, נשימות, להריח את הפרח ולהוציא מהפה לכבות את הנר. תתרגלו את זה, אתם במקום אחר. 5 סטים כאלה ברצף להריח לכבות, כפול 3. זאת אומרת, 15 פעם ביום אתם עושים את הפעולה הזאת. בבוקר כשאתם קמים במיטה במצב מאוזן, בערב שאתם הולכים לישון, ובצהריים שאתם בבית, במשרד, whatever, תעשו נשימות. תריחו את הפרח, תכבו את הנר. אז זה דבר ראשון. לנשימות האלה קוראים נשימות שרפתיות, ותתרגלו אותם. יש באינטרנט מלא סרטונים איך לעשות את זה, אפשר להיכנס, תכתבו נשימות שרפתיות, ויש לכם סרטונים. דבר שני, מדיטציה. גם פה, איך אני עושה מדיטציה? קשה לי להסביר לכם עכשיו, אבל תכנסו לאינטרנט, תכתבו מדיטציה, יש שם מוזיקה מרגיעה. אתם פשוט מתנתקים מהכל, ל5 דקות אפילו ביום. כנסו לחדר שקט, שבו על הרצפה, תעצמו את העיניים, תקשיבו למוזיקה, ופשוט תרגיעו, תתנו למחשבות שקט. לא לחשוב על כלום, לנסות להיות במוד אחר. שינה, אני עוברת לה, אז דיברנו על נשימות, מדיטציה, הכלי השלישי הוא שינה. חבר'ה, אתם חייבים לישון טוב. לא תישנו טוב, אתם לא תוכלו לקיים שגרת חיים, כי הגוף ייכנס לסטרס. אם מי שלא ישן טוב, יש תוספים, יש מלא תוספים לשינה טובה. לכו לחנויות טבע, תגידו לבעל החנות שם, אני רוצה תוסף שיעזור לי לישון בלילה טוב. אני לא יכולה להמליץ פה על תוספים, מי שאחר כך בפרטי ירצה תכתבו לי. ואתם יכולים גם לשתות תה.
תה מליסה ותה בבונג מאוד עוזרים לפני שינה לישון. לנו יש טקס בבית, כל ערב זה תה בבונג וחליטות של, ממש בכלי אני שמה בבונג מליסה וננה או מנטה, וזה התה המנצח של הערב, שבאמת משרה עבירה של רוגע ושינה. דבר שלישי, מגע פיזי. מגע פיזי, או בבעל חיים שיש לכם בבית, תלטפו אותו. או בבן זוג שלכם, או בילדים שלכם. ליטופים מאוד מאוד עוזרים להעלות אוקסיטוצין ולהוריד קורטיזול. תלטפו, תלטפו, תחבקו, כל הזמן ליטופים, או של בעל חיים, או של בני הזוג שלכם. כמה שיותר, הרי זה משובח. תפילות, תפילות מוצאות אותנו מריכוז עצמי, ועוזרות לנו מאוד, מה שנקרא, לעבור למוד של משהו קולקטיבי, משהו אחר. זה מוציא אותנו מהמצב הקשה הזה. יוגה, מי שיכולה לעשות יוגה, או להירשם ליוגה, או להיכנס ליוטיוב, תכתבו יוגה, יש מלא תרגילים, תעשו יוגה, זה מאוד מאוד עוזר להרגיע את בלוטת האדרנל. תזונה, תזונה ועוד בתזונה. מה מרגיע את בלוטת האדרנל? להוריד סוכרים, להוריד סוכרים, לאכול כמה שפחות סוכר, עד 100 גרם פחמימות ביום, 100-120 גרם פחמימות ביום, מומלץ כדי להרגיע את בלוטת האדרנל, להוריד סוכרים. יש עוד הרבה דברים בתזונה שצריך לעשות, אבל מפאת הזמן אני לא יכולה לדבר על זה, אבל טיפ מאוד גדול, להוריד סוכרים. ודבר נוסף, מתיחות, מתיחות, מתיחות של הגוף, של הידיים, של הרגליים, כן? פילאטיס, פילאטיס. לפחות פעמיים בשבוע במצב של ימינו, אפילו 3 הייתי אומרת, ללכת לפילאטיס. מי שלא יכול, תעשו עם היוטיוב, ביוטיוב. והליכות, הליכות בבוקר, בערב, לא משנה. עדיף בערב, אבל אנחנו לא יכולים עכשיו במצב הזה הרבה מאיתנו, אז תעשו בבוקר מוקדם. צאו להליכה, תנשמו עמוק, אבל בלי אייפון, בלי כלום. אתם עצמכם והטבע. תתפללו, תגידו אסירויות תודה, תודות לאלוהים שאתם בחיים, שאתם בריאים, שהילדים שלכם בסדר, שהכל בסדר. להירגע ולנשום. ומיינדפולנס, מיינדפולנס גם זה כלי שמאוד מאוד עוזר להרגיע את בלוטת האדרנל. אם תעשו קצת מזה וקצת מזה, ואפילו 2 מהדברים האלה, טיפה ועוד טיפה, ובסוף הכוס מתמלאת, כן? אז נניח שאתם מתחילים מחר ואתם אומרים, מודלי, אני עושה את הנשימות. אני לוקח על עצמי את הנשימות, נהדר, ואני דואג גם לישון טוב, אוקיי? אז כבר הרווחנו 2 דברים. ואחרי שבוע תוסיפו הליכה, הרווחתם עוד משהו. לא צריך הכל בבת אחת. אבל תתחילו עם כלי אחד, ואני אשמח לשמוע מכם אם התחלתם, אם אתם צריכים עזרה. אני פה בשבילכם תמיד, מוכנה לעזור, לתת טיפים. מה שצריך, תפנו אליי בפרטי, באהבה. אז תתחילו לעשות את הדברים שאמרתי, נשימות, מדיטציה, שינה טובה, תנועה, הליכה, פילאטיס, מתיחות, מגע פיזי, תפילות, יוגה, תזונה, מיינדפולנס ותוספים. יש תוספים שעוזרים למצב של סטרס, גם זה נמצא בחנויות טבע, כל הצמחים האדפטוגנים, אשווגנדה וכל מיני למיניהם, לכו לחנויות טבע, תקנו כמובן גם, כשאנחנו נמצאים בסטרס, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הגוף מייצר המון רדיקלים חופשיים. הרדיקלים חופשיים זה חומרים שהם לא טובים לנו. הם בעצם מולקולות שפוגעות בגוף ועלולות לגרום לכל מיני נזקים. הגוף יודע לייצר נוגדי חמצון בעצמו, אבל כשאנחנו בסטרס ויש הרבה רדיקלים, הגוף לא מצליח לעמוד בעומס. אז צריך לקחת אומגה 3, וצריך לקחת קורקומין, ולקחת חומרים שיעזרו לנו בזמן של סטרס וייצור של המון רדיקלים חופשיים. גם בי קומפלקס מאוד מאוד עוזר פה. בקיצור, תטפלו בעצמכם. ואני אגיד ככה, שאם אתם לא תטפלו וזה יחמיר ותמשיכו עם הסטרס, זה יכול להגיע למצבים מאוד לא נעימים, כבר דיברנו על זה. והC זה מחלת קושינג או מחלת אדיסון, שאתם ממש לא רוצים את זה, אז תלכו לטפל בעצמכם. ומכאן אני שולחת לכם מסר של בריאות, מסר של אהבה, מסר של איזון, מסר של טפלו בעצמכם, במשפחות שלכם, בנפש שלכם. אני אוהבת אתכם, שמחה שהצטרפתם ללייב שלי, מחכה לכם ברשתות, תמשיכו לעקוב אחריי, תודה, תודה. אני מעלה את הלייב הזה בהמשך, כדי שכל מי שרוצה לראות מה שכתבתי ומה שהמלצתי, אני בהחלט יעלה את זה. אז ביי ביי לכולם, יום נפלא וערב טוב ושקט, אמן אמן אמן.